והיום אנחנו מדברים כאן בתוכנית שלנו על פרקינסון, על המחלה הניוונית, ומסתבר שלבד עם ההתמודדות עם המחלה עצמה, ישנן התמודדויות נוספות דרך בתי המשפט, כי יש שם איזה פן שגורם לחוסר דין מתאים, נגיד כך. עורך דין רפאל אלמוג, שלום. שלום רב. ממשרד אלמוג שפירה, היועץ המשפטי של עמותת פרקינסון. אז תגיד, איזה בעיות העלו בפניך עד כה שהצלחת לסייע? אז תראו, אנחנו מתמודדים עם לא מעט כשלים, ובעיקר כשלים שמקורם באי היכרות או אי הבנת המחלה ותסמיניה. על ידי המערכת המשפטית. על ידי המערכת המשפטית, ובין אם אנחנו מדברים על ידי המוסד לביטוח לאומי, בין אם אנחנו מדברים על ידי משרד הבריאות, פקיד השומה ותאגידי הביטוח, המערכת אינה מכירה את התסמינים של המחלה, וכשאני מדבר על המערכת זה על הגורמים שבודקים, על פי רוב הנציגים, הפקידים השונים, והרופאים שעומדים בוועדה לא תמיד מתייחסים לתסמינים של המחלה. אני יכול לתת לו מעט דוגמאות לצורך העניין. למבוטחי סיעוד, כאלו שרכשו ביטוח סיעודי בחברות הביטוח, וציפו שאחרי שנים שהם ישלמו פרמיות חודשיות, תעמוד חברת הביטוח למינם ותשלם להם את התגמולים. אז מי שלא מכיר את המחלה לא יודע שיש דבר שנקרא און ואוף. ובמצב של אוף, חולה יכול לסבול מכישיון, ממצב של כיפאון, חוסר יכולת לבצע פעולות עד כדי קושי במעברים, כימה ושכיבה, או אפילו הרמת ידיים. או אפילו בדיבור, אנחנו שמענו במהלך התוכנית. נכון מאוד. עכשיו דמיינו לעצמכם שמבוטח, סיודי, עומד לבדיקה אצל חברת הביטוח, אצל רופא מטעם חברת הביטוח, תרצו תקראו לו שכיר חרב, ואותו רופא, כאשר המבוטח נמצא בבדיקה או במצב של אוף, זאת אומרת, קשה לו מאוד לבצע את הבדיקה, ולאחר הבדיקה הוא במצב של און, וחברת הביטוח שולחת חוקר. מבחינת חברת הביטוח, אותו מבוטח יכול להיחשב כרמאי, הנה אנחנו רואים אותו הולך לבדו ברחוב, הנה אנחנו רואים אותו נכנס לרכב, אבל היא לא מביאה בחשבון שאותו... ואנחנו קראנו על זה הרבה כתבות, שהביטוח הלאומי שולח בלשים בעיקר, לעקוב לא, אחר את הביטוח הלאומי, חברות הביטוח, שאת משלמת הביטוח. להם היום מאות שקלים בחודש, פרמיית ביטוח פרט סיעוד, את מגיעה, אובדן כושר עבודה, את מגיעה לרגע האמת, ואתם צריכים לדעת, חברת ביטוח זה עסק, שהמטרה שלו זה להרוויח כסף. ולא לטפל לכם פחות, הוא ירוויח יותר. ולכן הם עושים הכל, כל מיני תרגילים, גם לפעמים מושכים זמן, בתקווה שהבן אדם כבר תתקצר תקופת התשלום שהם יצטרכו לשלם. אולי אם ייכנס איזה סעיף שבני משפחתו יקבלו את מה שהוא היה צריך לקבל, אז הם ינהגו אחרת. אולי, להיות... רגע, ומה אם חולת הרשת נפוצה לדוגמה, שגם להם יש תקופות שבהם הם מתפקדים לגמרי בסדר, ויש תקופות שבהם מרותקים לכיסא גלגלים. אז עורך דין רפאל אלמוג, מה עושים במקרים האלה? כן, קודם כל אני מוכרח להסכים, הצדק עםכם, זה נכון מאוד, זו הרבה פעמים ממש שיטה, מערכת שלמה שעובדת בשיטת מצליח, אנחנו בהחלט נתקלים במבוטחים שהתחייה שלהם אינה מוצדקת, אינה חוקית ואין לה שום בסיס, בוודאי שלא רפואי ובוודאי שלא משפטי, אי אפשר להפוך ציבור שלם לרמאים, אי אפשר למנות חוקרים שישמשו איזשהו חלף לרופא מומחה, זה פשוט לא יכול לעבוד ככה. אגב, בנוגע להערה שאמרת קודם לכן, יורשים בוודאי שאוכלו עדיין לתבוע את התגמולים של אותו מבוטח שהוא בחייו היה סיודי, אבל אנחנו פספסנו את המטרה הראשונה. לסייע לאדם עצמו. בדיוק. כן, אבל אם חברת הביטוח תדע שאם היא לא משלמת לו, אם היא מילא תצטרך לשלם בעתיד, אז אולי תתייחס אל החולה אחרת. נכון, תראי, לתאגידי הביטוח יש שני יתרונות, אחד זה זמן ושניים זה כסף, ואם נצמצם את שני היתרונות האלו, אנחנו נזכה לראות פחות מה שנקרא דחיות ויותר תביעות. אז זהו, אז תן לנו עוד דוגמה, אז זהו, תן לנו כמה, כן. אני אתן כמה דוגמאות, אנחנו נתקלים, כמו שאמרתי, במבוטחי סיעוד, ובאותו אופן גם במבוטחי אובדן כושר עבודה, ובמבוטחי בריאות ומחלות קשות, אנחנו נתקלים גם בכאלו שפונים למוסדות המדינה, לביטוח לאומי ונדחים. והדחיות יכולות להיות רבות ומגוונות, החל ממצבים שבהם טוענים שהמבוטח אינו ממלא אחר מקרה הביטוח,
לצורך העניין אינו סיעודי, או אינו נמצא במצב של אובדן כושר עבודה, וברור שניתן לסתור את הטענה הזאת, הרי צריך להבין, כיצד חברת ביטוח קובעת דבר שכזה, היא ממנה רופא, אני קורא להם שכירי חרב, משום שאותם שכירי חרב מבינים, שאם הם לא ידחו את הציעה... בוא נגיד שכירי חרב לכאורה, ככה נעמוד בצד הבטוח של המשפט, כן. בסדר, משום שאותם מומחים יודעים שאם חברת הביטוח הם יאשרו כל תביעה, ולא ימצאו איכן הפרצות, איכן הדברים הקטנטנים האלה שניתן על בסיסם לדחות את התביעה, חברת הביטוח פשוט תפסיק לעבוד איתם. עכשיו אנחנו מדברים על אלפי שקלים כל חוות דעת. מה קורה ברגע שאדם חולה פרקינסון לא יכול להמשיך באותה עבודה? מגיע לו איזשהו פיצוי, מגיע לו איזשהו סיוע, ביטוח לאומי? בוודאי. אז קודם כל המדינה, בשונה, ופה צריך גם לומר מילה טובה, בשונה מלא מעט מדינות מערביות, אם ניקח את ארצות הברית הגדולה, בישראל, בחוק, יש לנו מוסד סוציאלי, מוסד ביטוחי סוציאלי, ביטוח לאומי, והמדינה כן מבינה שהיא צריכה לעמוד לימינם של אותם אנשים שסובלים ממוגבלות כזו או אחרת. אז אדם שמתקשה, הוא נמצא עדיין, הוא מתקשה לעבוד. אובדן כושר עבודה. נכון, הוא נמצא עדיין במעגל עבודה, הוא לא הגיע לגיל פרישה. לצורך העניין גבר לגיל 67, ואישה שנולדה עד 1954 גיל 62, אחר מכן זה עולה בטבלאות עד גיל 64, היה ואיבדו, בין אם זה על רקע מחלת הפרקינסון, או על רקע כל מחלה שהיא, את היכולת לעבוד, הם יוכלו לפנות לביטוח לאומי לענף נכות כללית, ולבקש קצבת נכות. גם שם לא יהיה להם קל. זהו, כמה צריך לריב על זה, כמה זמן זה לוקח? התהליך, אני מסכים, חברים. מה המסמכים שצריך להביא? נכון. אז קודם כל אנחנו צריכים בהחלט לבוא ערוכים ומוכנים ולהיות ערים לתנאים שקבועים בחוק. אנחנו צריכים לאסוף את כל התיעוד הרפואי, ואנחנו צריכים להיות מצוידים בכבוד דעת והערכות. מורתן אלמוג, אם אין לנו בן משפחה או ילד או מישהו שיעשה את זה עבור האדם החולה, כי זאת עבודה, עובדים בזה. אתה צריך לאסוף מסמכים, אתה צריך ללכת, אתה צריך ללחם, עררים, עניינים. אני לא מבין למה סיכום רפואי ומכתב מרופא מומחה שסוקר את הבעיה של האדם לא מספיק לוועדה רפואית של הביטוח הלאומי. אז אני חושב שזו שאלה שצריך להפנות אל מציגי הביטוח הלאומי. אני מסכים לצורך העניין, בכל מה שנוגע לתאגידי הביטוח, אני מזמן הצעתי ללא מעט אגב גורמי ציבור, וגם באחד המקרים ערכתי הצעת חוק עבור חבר הכנסת איציק שמולי, ואלינו את הנקודה שאין צורך לחייב מבוטח סיעודי להעביר מסמכים רפואיים וחוות דעת מטעמו, משום שאנחנו מבינים את המשחק, אנחנו מבינים שחברת הביטוח... אבל זה עוד לא אושר. ואז בית המשפט ימנה מומחה מטעמו. אז למה לא נגיע ישר לשלב השלישי ונמנה מומחה מתוך רשימה מוסכמת, והוא יכריע, בדיוק כמו שעושים היום עם פגיעות פח של רכב, המבוטח פונה לחברת הביטוח, בוחר שמי רכב מתוך רשימה מוסכמת, וקביעותיו מחייבות. מדוע לא עושים את זה? משום שחברות הביטוח עושות על גבם של ציבור מבוטחי הסיעוד מאות מיליוני שקלים. אין ספק. אז עכשיו ששאלה אחת, כמעט שזמננו מתקצר והולך, עורך דין רפאל אלמוג, מה באשר לתביעה שנשמעת לפעמים במשפחות למנות אפוטרופוס לאותו חולה פרקינסון? אז תראי, זו נקודה מאוד מאוד חשובה, משום שאני בדעה שאם אדם הוא עדיין צלול וקשיר לחתימה, ואנחנו יודעים לכך שחולה פרקינסון בשלבים מתקדמים של המחלה עשוי לסבול ממצב דמנטי, פגיעה קוגניטיבית, אז העמדה המשפטית שלי היא להיערך מבעוד מועד באמצעות ייפוי כוח מתמשך. זהו כלי משפטי חדש שנכנס באמצעות תיקון לחוק במרץ 2016. דיברנו על זה בעבר, אבל בוא תסביר לנו זה שוב לאותם מאזינים שלא שמעו. הכלי המשפטי הזה הוא מאפשר לכל אדם בגיר, דהיינו מעל לגיל 18, לקבוע כבר היום, אם וכאשר בעתיד הוא לא יוכל לדאוג לענייניו, מי יהיה האדם שידאג לו, ולא רק מי יהיה האדם שידאג לו, אלא באילו קריטריונים ייפוי הכוח ייכנס לתוקף, ומה תהיה מסגרת הסמכות של אותו אדם. זה שומר עלינו ועל החירות שלנו, גם על האוטונומיה הפרטית שלנו. שאף אחד לא יבוא וישתלט על הרכוש שלנו בלי שאנחנו נרצה. או עלינו, על הגוף שלנו. זה חשוב לי מהכסף שלי. נכון מאוד. העניין הזה של, אתה תבחר מי יהיה ממונה, מי ידאג לך, ואתה יכול למנות או את הבן הזוג, או אח, או חבר קרוב, או מי שאתה בוטח בו. או אדם זר. או אדם אחר שאתה בוטח בו.
נכון? אז אף אחד לא יקבע עבורנו, המדינה לא תקבע עבורנו מי יהיה האפוטרופוס שלנו, ותראה מכך אנחנו לא נהיה כפופים לכללי הפיקוח האדוקים והמחמירים שמקשים עד מאוד על הקרגיברס, על התומכים, ואנחנו נחליט מי יפקח, מי יהיה מיודע, ומה תהיה מסגרת הסמכות של אותו אדם, זה הרבה יותר נוח, הרבה יותר קל, וגם הרבה פחות פוגעני. וכאן אנחנו היינו יכולים להמשיך עוד שעה שלמה על כל הזכויות שמגיעות לכל מיני חולים בכל מיני מחלות, אבל נעשה את זה כבר בשלבים שלבים. תודה רבה עורך דין רפאל אלמוג. אני מודה לכם. במשרד אלמוג שפירה, היועץ המשפטי של עמותת פרקינסון, או לוקי הפרקינסון, חולי הפרקינסון, וכאמור אתם יכולים להיכנס לאתר האינטרנט של עמותת הפרקינסון ולמצוא שם את כל הדרכים להתקשר כדי לקבל סיוע.